בימים אלה שנקראים בפי חז"ל ימי התשובה וימי הרחמים, אנחנו צריכים להתעורר בתשובה. השערים של התשובה בשמיים פתוחים. מצד אחד אנחנו צריכים לעשות תשובה על דברים שלא עשינו בסדר. והרי אמר שלמה המלך, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. לכן אנחנו צריכים חשבון הנפש. חשבון הנפש על המעשים שלנו, וזה בחינה אחת של התשובה. בחינה נוספת של התשובה זה שהרבה פעמים אנחנו כועסים, מקפידים. הרב דסר בספר מכתב מיליאר כותב ששורש הכעסים וההקפדות זה בפנימיות הלב, אנחנו לא מסכימים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אחד הדברים שאנחנו צריכים לעשות עליהם תשובה זה שלא בכל דבר ודבר הסכמנו עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, וקצת כעסנו, קצת הקפדנו, ולא נברא הפה אלא להודות. כי כל פה לך יודע וכל לשון לך תשבח. לבקש מהקדוש ברוך הוא סליחה על זה שלא הודינו לו מספיק, ולבקש ממנו שיהיה סייעתא דשמיא שנוכל כל השנה להודות לקדוש ברוך הוא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.